כן, שם מצליח לקחת את זה. הלך את זה לדיברת על המאמן. קיין וקול. חוזר מאמן ראשון. ריקסון לוקח את זה. עם בולדן. מגיע טוב, עד אתה בא. לעשות את זה עוד. בולדן. נסיים את זה בצד הזה. שישה אסיסטים כבר לג'ון די. מנגד במכבי תל אביב, נבן ספאקיה מדבר על האקסטרה פס, על סבלנות בהתקפות. תודה. בולדן. ג'קסון היה איש שהכניס. זאת אומרת, רול זה לא אופציה רעה לבחור כשחקן שיקח את הכדור האחרון, אבל... אתה יודע.